הדיירס וכל השונים בכל עץ ותקופה בלעיר אבויס וגם בונים אויסו השאיפה רק שואלו קיבו ויחלו זוזנה בן תירה הבן ישיבה יפייר פון אבס תירה דולקה באירו נפרדו מבייס אבט מכל היורו נחלים של יזע בידה בוחטויס וביגע מסרו נפשו לגלויס למוקוים תירה וכמויאז ביועיס אירוצוין כן גם היועיס ויח שתוירה ביקשו נפשו איסור רגלו ולוי כי כאן בצל גדולים זויכים הו המיילים בני תירה יצמחו פרי ילולי כאן גם הקירס לא ישמעים נור תוירה מתוך דיבוק חברים יחדשו חבורם נבחרי הבוחרים הימו המבחרים שיזכו אלוהי בסוידה שיובורים אוי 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 חזו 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 בוני חביבי חזו חזו בוני חביבי בשטייגנו וחשק חוץ מתירה אין שום עסק ועוסקים בחפש דילי ברית חדי ורייסה בנפשם רגש ויוימה רק לתירה כל בחור צומי ושיחו חסה תירה יוין עד השומיים ספורהו בחקירה של רב חיים מה רן אומר? זה הניגון בקויל ורומה שיינוי פויסה כל הימומה גם בחדר אויכל מנצלים מסרגויים גם בחדרי המגורים גם בין הסדוברים בסורך מהלך של סוג ישועים ונפשון לתוירה עד קלובויס גם הלילה בחצויס רש"י רמב"ם נסיבס צויס ברמחו שסוהו שקובים בים הבבלים ויועז כי בחדר סודילי הסבא שלי, רבי חנודה ליבקוביץ זצ"ל, שהישיבת חדרה זה היה מהישיבות שהיו הכי קרובות לליבו, הוא מאוד אחד מהישיבה, מהנהגת הישיבה, מרבני הישיבה, מהראשים המשגיח, הוא ראה בישיבה גם המשך המסורת של כל הישיבות מהדור הקודם. לא אין את הטכנולוגיה, עוד לא שמים שיעורים בטיפים של פעם, בחור יודע בישיבה, הוא לומד כמו לפני 100 שנה. אל תיטוש, כמו שהאבותיו למדו. כמעט כל בחור שיוצא מהישיבה כותב לי על הזמנה. דבר אחד יצא לי מהישיבה, לא המשא עצמי לא של תויר. זה התכלית של ישיבה, שאדם יבין שבתורה רק נקנית בצורה שזה וזה לבד. הישיבה מלמדת דבר ראשון, לחיות את התורה, ותראה עם השמיים, עם מידס טייבס. מה זה עבודת התפילה, קרבס אלוהיקים, כל המהלך החיים. הישיבה בונה את הבחור בכל החשיבה שלו. חדרה זה בסמדרש. מקבלים דרך בלימוד, מקבלים דרך בהשקוף ומקבלים דרך באבוידה.
זה מושגים שאין אותם. לזה הוקמה הישיבה, וזה מה שהישיבה הצליחה להשריש בחורים, וזה נכנס לדמה. ההנהלה של הישיבה והצוות הוא מורם מעם. נכנסתי לישיבה, הרב שך אמר לי, תדע לך, לישיבה אחרת לא הייתי אומר לך ללכת. רבי ישוע הוא בן אדם שלא יהיה לך שום בעיות איתו, לא בלימוד ולא בהנהגה. הוא אדם שתסתדר איתו. וקרוב אליי מאוד לישיבה, ראש הישיבה, מאוד מאוד קרוב אליי. אני אומר לכם בגישור נגיעות, יש כאן מקום לעלות, אפשר לעלות. ברוך השם, הישיבה הולכת וגודלת, והיא היום אחת הישיבות הגדולות והמפוארות בארץ. ראש הישיבה נחשב היום אולי למספר אחד, גם בגדולתו בתורה, גם בגדולתו ביראת שמיים, וגם בחוכמתו ותבונתו המיוחדת להנהיג ולרדת ולהעלות את כל הבחורים לרמות שאינני יודע אם יש עוד מקום בעולם שאפשר להגיע אליהם. הרב שך אמר לי שוער, בחורים אוהבים לשמוע אותו, ויש מה לשמוע, יש מה לקבל ממנו. כשהראשים מוריד קושייה, הקושייה חיה, הקושייה ברורה, אתה רואה את הכאב של הראשים בקושייה, אתה רואה את התענוג שיש לו בתירוץ, זה נותן לך אבסטרה, זה מכניס את זה בעצמו. לא פלא הוא שיש כזה שמחה סתירה בישיבה. לא פלא הוא שכולם שואלים מה הסוד של ההצלחה של הישיבה. כולם יצאו בישיבה לעשות רק מה שכתוב בתורה, רק מה שחז"ל לימדו אותנו, ולא שום דבר אחר. בוגרים של חדרה רואים שיש להם מימד אחר. באמת זה ניכר לעד שאברכי חדרה בולטים בכל מקום שנמצאים בצורה, זה מושג. הייתי בכמה כוללים, בכל מקום יש ידוע, זה שאלה של אברך שלמד בחדרה. זאת הגישה של אברך, בוגר חדרה, לסוגיות, זה עולם אחר. גם אברכים שכאן לפני 20 שנה מצאו הישיבה, אפשר לראות שהם חונכו בישיבה ליראת שמיים אמיתית, לאהבת התורה האמיתית. זה מעלה אחרת, שגדולים בהבנה, גדולים באהבה סתירה, במידס טייבס, בדרך ארץ, ביראת שמיים, זה בן תירא אמיתי. לאחרונה, הראש כהן שלי, לא יודע, בקריית ספר, הראש כהן ניגש אליי, אחרי מינכי, אז הוא שואל אותי על איזה אברך אחד, הוא אמר לי, נראה לי שהוא למד בחדרה. שואל אותו מה זה? הוא אמר לי, התפילה שלו חייב להיות שהוא למד בחדרה. הדבר המעניין והנדיר בישיבה, שכל שמתרחקים מהישיבה, מרגישים יותר את הקשר, את החיבור לישיבה. אומנם התחתנתי לפני 10 שנים, אבל אצלי חדרה זה לא עניין היסטורי ששייך לעבר, עם זיכרונות נעימים מהישיבה. אצלנו חדרה זה חיים את זה ביום יום. כשפוגשים בוגרי ישיבה, מכוללים אחרים, חברים, או אפילו בני ישיבה מערים אחרות, תמיד רואים את כולם, יש להם רמה אחרת, מבט אחר. המושגים של שקיוס בלימוד, המושגים של האבסטרה, המושגים של האמון, התפילה, שהמשגיח מחדיר בישיבה, זה דברים שמרגישים אותם לכל אורך החיים כקניין בנפש, זה מוטבע, זה חתום בחותם של הישיבה. חדרה מלמדים לחיות את החיים. ואתה מרגיש שקיבלת דרך, לא רק ל5 שנים של לימוד בישיבה, קיבלת דרך לדורי דוירוס. תשמעו ממני שבחור שבחדרה יודע שיש דבר אחד בלבד, תפילה כמו שצריך, קיום מצוות כמו שצריך, עבודת השם כמו שצריך, יראת שמיים כמו שצריך. בלי שום נטיות לא לימין ולא לשמאל, כאשר ציווה השם עצמויש. הישיבה היא קודש קודושים, כפשוטו. זכר שתוירה, מכל זוי סמובים, היכל מולי אוירה, ממטבע השביל, ראש הישיבו, תוירה לנו ציבו, לחסוס בצילוי כל אחד מסרבה, ולקרבו בתוך ההרבה. שיבים עלי חפנאי, שוי שוסאי, מראש הישיבה, שכולו יש להם, אז המצב הוא שאתה משלם. שיהיו כללים עלי
Kuschen, עד שזריכים ליועיר הסוגיה. גאוין אוילום סיני ואוי כרהורים, מינה בהיר ההיא ישקו הדורים, גם ברבוי שונים רבס, רואים על התלמידים היסלבס, כי מים רבים לא יוכלו לחבס. אוי גאוין אוילום סיני ואוי כרהורים, מינה בהיר ההיא ישקו הדורים, גם ברבוי שונים רבס, רואים על התלמידים היסלבס, כי מים רבים לא יוכלו לחבס. והדברים ידועים לכלל, מרבנו הגודל זצ"ל, אם רק אויסי צוי ליומים, אויסי יושב כאן בין החכמים, עוד יבואו ימים כחמה, ורבים יזדוקו כאן בשעה, בתוך ארץ לא יזרובה, נזקיימו הנבולה. על פני הבוחרים האדלקית, גוטה מידס ונלקית, ומי מביע את החויסום, אשר יעשה יויסום, בדרכו של המשגיח, נלך ונצליח, להתחזק מכל שיח. ביום השלישי לפנוי זרם, כל כלויויז וכל קרם, כל לבים כבונה, לקם בשיחויס של אמונה. להיות שקוע בלימוד, לקיים מה שהתורה מחנכת אותנו, להתפלל כמו שצריך להתפלל, לחיות את העולם הרוחני. אנחנו בחפצה רוחניים לגמרי. עניין אמס רב ערך, צהידו לדרך, מכאן יסוידו יסוסי, ויעזויס יספלל כל חוסי, זוכסו ישיבה לרמים, גבובויים ורמים, בסינוס הרבונים, כי יבויס לבונים, יום ולילה ישבויסו, בכל הזמנים, מתוך אהבה ובנוי פובונים. אוי כל שיעור מחדש, כנויפס צוף דבש, מאירים ובהירים, עוד התורה מזהירים, לכל תלמיד להגדיש, כמו בן יחיד מרגיש, בעיניך כחדשים, כל יום מורו ושכני אחריך נובו ורובצון, מורו ושכני אחריך נובו ורובצון, מורו ושכני אחריך נובו ורובצון, מורו ושכני אחריך נובו ורובצון. אני המלך חברו, נור תוירה עד כלוס, לישלויס מים מביירו, לא ינוסו מן הדרך הזאת. הרישת דאירייסה, המשנה והברייסה, בכל נשימה ונשימה, ואוי סוי הטעם, כבוי סיינו פעם, לזוזים כבלוי נעימה. אהבה וסתירה עם העין טובה, יחד עם נסיעה באור, בשמחה עם השני, ברייס ואהבה, בדיבור חברים לעמוי. אני המלך
ושומר המילולוך רק באותו בסובוס תוגל הישיבה נוגילו ונשמחו בבוך מכאן שובו ימים ליועד יומים רבים וגם למרחקים כי הילס קוידי שבל בוי גרמין הדרך אין עוד צורך בוי לשבס אוי לסבויררים הביאני המלך חברו נור תוירי עד כלויס לשתויס מים מבהירו ונוסו מן הדרך הזויס השם טוב למרחוקים אינם נמחוקים חויסם הישיב בתבואו סערונה בגימורה מייתיך מייסמורה בנפש כל תלמיד כבואו לנצח הרוישם היומים הקדושים ללבינו ולא כל מויד וחג כל מיימד ומנהג עמנו לנצח בד ובד הביאני המלך חברו נור תוירי עד כלויס לשתויס מים מבארו לא ינסור מן הדרך הזויס אוי אלו בישיבה אוי איזה קיר בתשובה מהאהבה ביומים המרואים תפילה בסילודי במוימק פחד דבין אוי בשמחה סתירה מיימד מנויר הרקודים עד כלו סקויה פורים איזה אוירס איזה גשמק מי יכול לשכוייך היא אשרי מי שבוא לכאן ומקושר ולשמחה ומיושר וכל אשר בו וזוי סקוירה זוי חלק איזה תוירה הביאני המלך חברו נור תוירה עד כלוס לשתויס מים מבהירו לא ינוסו מן הדרך הזאת was geen ja, ga